פרשת השבוע, פרשת שלח. פרשתנו מדברת על שליחות המרגלים לארץ ישראל. משה רבנו שולח את המרגלים לבדוק ולתור את ארץ הקודש. למרות שהמרגלים היו אנשים חשובים, אנשים שנבחרו על ידי משה רבנו, בלשון התורה ראשי בני ישראל, בכל אופן המרגלים טעו בשליחותם. כולם אנשים ראשי בני ישראל אימה, התורה מונה את שמותם, ובכל אופן הם לא הצליחו בשליחות. כולנו קוראים את הפרשה כל פעם מחדש, והשאלה המתבקשת, איך יכול להיות שאנשים שנבחרו על ידי משה רבינו, שלוחו של אדם כמותו, שאנשים הללו טעו בשליחות ויצא מזה קלקול לדורות, יצא מזה בכייה לדורות. והשאלה מתחזקת, הרי משה רבינו שמע מהקדוש ברוך הוא, שלח לך לדעתך. כלומר, הקדוש ברוך הוא אמר למשה, שילוח המרגלים יהיה לדעתך. ומשה רבינו לאחר מכן בפרשת דברים אומר, והיטב הדבר בעיניי. כלומר, זה הוטב בעיניו, ולפי דעת משה רבינו זה היה דבר חשוב וכולי. משה רבינו, עליו קראנו שבוע שעבר, בכל ביתי נאמנו. משה רבינו דבוק להשם בתכלית. משה רבינו זה הסמל של האדם שהקדוש ברוך הוא סומך עליו, נותן את אמונו בו, כי משה רבינו זה נשמה מעולם האצילות שדבוק לחלוטין בהשם. בפועל מה קרה? יצא מזה תוצאה הופכית. ויפקו העם תשעה באב, אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בחייה של חינם, ואני קובע לכם בחייה של דורות. לאחר מכן היה תשעה באב, חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, שבמובן מסוים זה אפילו יותר גרוע מחטא עץ הדעת. עד עכשיו אנחנו נמצאים בגלות כתוצאה מאותו עניין שהיה באמצעות שילוח המרגלים. איך קורה על ידי משה רבינו משתלשל טעות כזאתי בעקבות משה רבינו? הרי הוא שלח את המרגלים. הדברים יובנו בהקדים שכל ענייני הפרשה יש להם שייכות. כלומר שהפרשה מדברת על נושא מסוים, כל הנושאים בפרשה קשורים לאותו נקודה. בהמשך הפרשה מסופר הסיפור על מקושש עצים ביום השבת, שלא ידעו מה לעשות, וזה היה חילול שבת, שחיללו את השבת. בלשון רש"י, בגנותן של ישראל דיבר הכתוב, שלא שמרו אלא שבת ראשונה, ובשנייה בא זה וחיללה. הסיפור של שמירת השבת וחילול השבת על ידי המקושש. יש פה איזה שייכות בין הסיפור על שמירת השבת ובין שילוח המרגלים. מה קשר הדברים? שבת ראשונה עם ישראל שמרו. שבת שנייה היה פה עניין בלתי רצוי. משה רבינו יש לו כמה שמות. משה רבינו הוא זה שקיבל את התורה מסיני. התורה ניתנה ביום שבת. מתן תורה היה ביום שבת. זה שהתורה ניתנה בשבת, כי יש קשר פנימי בין תורה ושבת ומשה רבינו. מה זה יום השבת? על פי פשט, יום השבת זה יום שאדם שובט ממלאכה. אבל השבת יש פירוש הרבה יותר פנימי. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם,
ביום השבת כל הבריאה נמצאת בכיליון, בתשוקה לבורא העולם. קלטה נפשי להשם. ביום השבת לכל העם ישראל יש רצון להתחבר עם השם, להיות בתענוג עם השם. חמדת ימים אותו קראת. שבת זה יום שמתגלה העונג העליון שנמשך כאן למטה, ולכן אנחנו גם מענגים את השבת בדברים גשמיים, אבל התענוג של השבת בדברים גשמיים זה תוצאה מזה ששבת זה יום של עונג העליון. בשבת מתגלה העונג העליון. יום השבת מאיר אצל כל יהודי. כדברי חכמינו, שאפילו עם הארץ אינו משקר בשבת. שאדם בשבת אומר ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, הוא נעשה שותף למעשה בראשית. כי הוא אומר, אני מאמין שהעולם נברא, והראיה לדבר שאני שומר את השבת. כשם שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם לששת ימי המעשה, וביום השביעי שבת, כך גם אני שובת בשבת. ובזה שאדם שובת בשבת, הוא נעשה שותף למעשה בראשית. מה ההבדל העיקרי בין שבת לימות החול? בשבת, כל אדם מרגיש את ההוויה האלוקית. יש לאדם נשמה יתירה, העולם נמצא בדרגה יותר מזוחכת, ובשבת יהודי מרגיש את נשמתו. ולכן הוא לא רוצה להתעסק עם עובדין דחול. בימות החול, מה נרגש? המציאות שלי, המציאות של השמיים והארץ, המציאות של הבריאה. הגיע שבת, אדם הראשון אמר לכל הנבראים, בואו נשתחווה ונכרעה לפני השם. הוא אמר, השם מלך, הוא הכריז שכל הבריאה מרגישה את מלכות שמיים. בימות החול, זה לא נרגש. בימות החול מה מרגישים? את המציאות. מדוע? כי בימות החול האדם מותר לו לעשות מלאכה, והוא צריך לעשות מלאכה, ואפילו יש מצווה שיעשה מלאכה, כנאמר בעשרת הדיברות, ששת ימים תעבוד ועשית מלאכתך. כלומר, ימות החול זה זמן שאדם עסוק בענייניו, והוא משתדל לחבר את זה עם צד הקדושה. אבל ימות החול זה אדם שעסוק בעובדין דחול, זה רצון השם. אותם למתת מלאכות שאסור לעשות בשבת, ביום החול מותר לעשות אותם. זאת אומרת, שבת זה יום שאני חוזר לעצמי, יום שאני נמצא מול המלך, יום שאני רוצה להסתכל בעיקר הדמלכה. אני רוצה להכיר את המלך, להרגיש אותו, להיות קרוב אליו, אני נמצא עומד מולו בהרגשה קרובה. זה שבת. כשאני נמצא ליד המלך, ואני מרגיש את נוכחותו, אני מתענג, ובדרך ממילא, אני לא רוצה לעשות מלאכה. זאת אומרת, שבת זה הזמן שאני שובט מהאני שלי, ואני כרגע מתייחד עם ההוויה האלוקית. שבת קודש. מהי הדרגה של משה רבינו? מה זה משה רבינו? משה רבינו זה שליח השם, ממוצע מחבר בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אנוכי עומד ביניכם ובין השם, להגיד לכם את דבר השם. כשרואים את משה רבינו, רואים קדושה. רואים אדם שהוא איש האלוקים, אדם שכל כולו בלתי להשם לבדו. הדרגה של משה רבינו זה דרגת שבת. הזכרנו בשיעורים בל"ג בעומר, שהחברים של רבי שמעון בר יוחאי קראו לו שבת. למה קראו לו שבת? כי כשם ששבת זה מובדל מימות המעשה, וכשם ששבת זה יום של קדושה לחלוטין, כשם ששבת זה יום של עונג העליון, רבי שמעון בר יוחאי, משה רבינו, הם בחינת שבת. בזוהר הקדוש כתוב שכל תלמיד חכם, כוונה תלמיד חכם אמיתי, שהוא תלמיד של עניין החוכמה, תלמיד שכל כולו בביטול ובדביקות לאלוקות, לא רק תלמיד חכם שלומד ויודע, אלא תלמיד חכם שדבוק בהשם, והוא שייך לבחינת החוכמה, והוא רואה את הנולד, הוא רואה איך שהעולם כל רגע מתהווה מדבר השם, זה נקרא תלמיד חכם אמיתי. איזה הוא חכם הרואה את הנולד?
הוא רואה איך שכל רגע העולם נולד מדבר השם, אז הוא חי עם הקדוש ברוך הוא, כי הוא כל רגע רואה איך שהעולם יוצא מעין ליש, והוא רואה את הדבר השם בעיני השכל. זה חכם שרואה את הנולד דבוק בהשם. כל תלמיד חכם אמיתי הוא בבחינת שבת, יקרה שבת. הגמרא מספרת שפעם אדם קנה לשבת איזה בשר, אוכל משובח, והגיע איזה תלמיד חכם אמיתי, והוא הוציא את המאכלים שהוא קנה לשבת והוא נתן לו. אז אמרו לו בני הבית, אבל קנינו את זה לשבת. הוא אמר כן, אבל הגיע בן אדם שהוא שבת, אז הוא הכין לו, הביא לו את האוכל. זאת אומרת, יש אדם שהוא בדרגת שבת, יש אנשים רגילים. הדרגה של משה רבינו שיש לו דביקות מוחלטת בהשם, זה דרגת שבת. מה התפקיד של שבת? שבת מיני מתברכין כל היומין, שכל ימות השבוע צריכים להתברך משבת, כמו שבשבת אצל כל אחד מונח בפשטות להתפלל, ללמוד, להנהג את השבת, הוא לא נמצא בעובדין דחול, כל כולו משתדל להיות באווירה של קדושה. שבת מברכת את ימות החול שיהיה חיבור ולא יהיה נתק בין השבת לימות החול. צדיק, משה רבינו, תלמידי חכמים, התפקיד שלהם להיות מחוברים עם העם, שלא יהיה נתק. הנה, יש אדם שהוא בחינת שבת, אבל הוא לא מקרין מהשבת לאנשים הרגילים. התפקיד של תלמיד חכם אמיתי של בחינת שבת, לברך את ימות החול, להתחבר לימות החול, להתקשר עם עם ישראל. הוא בבחינת ראש, תתחבר עם הגוף והרגליים. שיהיה קשר בין הראש לכל האיברים כולם, שהשבת תפעל בכל ימות השבוע. עד כאן דיברנו בקצרה, מה זה שבת ומה זה ימות החול. יש בזמן ויש במקום ויש בנפש. בזמן זה החלוקה של ימות החול ושבת, בנפש זה צדיק, תלמיד חכם שהוא שבת, ביחס לאנשים רגילים שהם ימות החול. במקום, בית המקדש זה בחינת שבת, כי בבית המקדש נרגש האור האלוקי בהתגלות, בכל העולם נרגש ימות החול. בחלוקה הכללית, שבת מאיר שם הוויה, ולכן יש דביקות יותר בהשם, וימות החול מאיר שם אלוקים. שם אלוקים זה כוחות הטבע, שם אלוקים זה כוח הצמצום, כוח ההסתר, מידת הגבורה. זה מה שמאיר בימות החול. מה העבודה שלנו? לחבר את השבת וימות החול. שהשבת וימות החול לא יהיו עולמות נפרדים. שהשבת וימות החול יאירו כאחד. שיהיה הערה מהשבת שתאיר בימות החול. אי אפשר להיות רק בשבת, זה דרגה של צדיק, שהוא נמצא בדרגה של שבת. גם אצל הצדיק יש שבת שבתון, שהוא מגיע לשבת, השבת אצלו בדרגה הרבה יותר גבוהה. אבל התפקיד של יהודי זה להכין את עצמו לקראת שבת, ושהשבת תאיר גם בימות החול. בוא נחזור לסיפור של המרגלים. שאלנו איך משה רבינו, שהוא נאמן, בכל ביתי נאמן, על ידו נהיה הקלקול הזה, שבעקבות זה קרה שליחת המרגלים, והטעות וכולי, שהם היו אנשים ראשי בני ישראל אימה. מה הסיבה שמשה רבינו הוא רצה לשלוח אותם? הוא אומר, ויתב בעיני הדבר, ותקרבון עליי כולכם, ותאמרו נשלחה אנשים לפנינו ויחפרו לנו את הארץ? ומשה רבינו אומר, כן, נשלח. שהגיעו בני ישראל ועמדו קרוב למשה רבינו, הם התאחדו עם משה רבינו וביקשו לשלוח מרגלים, משה רבינו ראה אותם לפי הדרגה שלו. אמרנו שאנשים רגילים הם בדרגת ימות החול. משה רבינו הדרגה שלו זה שבת. שבאו אנשים וביקשו ממשה רבינו, זה כמו שימות החול מתעלים לדרגת שבת, ואיך ששבת מסתכלת על ימות החול. ששבת מסתכלת על ימות החול, הכל הולך כראוי. שאדם נמצא בשבת והוא מחליט החלטות איך הוא יתנהג בימות החול. הוא אומר, בעזרת השם אני אפגוש את פלוני, אני אדבר איתו. והוא נמצא באווירה של שבת. מה הוא מחליט? הוא מחליט רק החלטות חיוביות. כי שהוא נמצא בשבת באווירה של קדושה, אין לו לא שנאה ולא קינה ולא תחרות. הוא אומר, באווירה של שבת הוא נמצא במקום אחר.
אדם שנמצא ברגע של חתונה, של בנו, ביתו, יחידו, באותם רגעים שתדבר איתו על כל עניין שהוא מאתגר אותו, אתה תשמע תשובה שונה לחלוטין. מכיוון שהוא נמצא באווירה של שבת, באווירה של חתונה, אז הוא רואה את כל העולם באופן אחר. שבאו בני ישראל והתקרבו למשה, והתאחדו עם דרגת משה רבינו, באותו שעה הם היו כשרים. באותם רגעים זה כמו שימות החול באים לשבת. זה כמו שאנשים מגיעים לצדיק ונמצאים בדלת אמות של הצדיק, והצדיק שהוא בבחינת שבת רואה אותם איך שהם נמצאים בדרגה שלו. הוא רואה אותם איך שהם מתחברים איתו. זה כמו שהידיים והרגליים וכל האיברים מתבטלים ומתאחדים עם הראש. מה שהראש אומר הם גם עושים. ברגעים כאלו הם כשרים לחלוטין. כמו שחכמינו אומרים, אותו שעה כשרים היו. הם באמת היו כשרים. שחסיד נמצא אצל רבו, שיהודי נוסע ובא לשבת לרבה, שיהודי מגיע ליום שבת, שהוא נמצא בתוך האווירה של שבת, בתוך האווירה של הקדושה, במקום הזה הוא רואה רק אחדות השם, רק דבקות בהשם, ואז הוא רואה את הכל בצורה חיובית. משה רבינו הכיר את עם ישראל, הוא היה ראיה מאמנה, הוא ראה את הצאן והוא הכיר אותם. הוא הכיר אותם גם איך שהם באים אליו, איך שהם כלולים בו, שאז הם נמצאים בדרגה של חסיד שנמצא אצל רבו, בדרגה שיהודי ימות החול שלו הם הכנה לקראת שבת, ואז הוא רואה אותם, הוא רואה אותם, אבל הוא רואה אותם במשקפיים שלו, בדרגה שלו, הוא רואה אותם לפי הדרגה שלו. ואז הם באמת כשרים. אבל משה רבינו רצה לשלוח אותם לארץ ישראל, איך שאתם נמצאים בדרגה של ימות החול, ורק מחוברים וקשורים לימות השבת, ששבת תאיר אצלכם. שאתם נמצאים אצלי ואתם באים אליי, כולכם קרובים אליי, אתם כשרים. ובאותם רגעים לא היה למרגלים אבא אמינה, צילו של ספק לא להצליח בשליחות. כי באותם רגעים הם היו כלולים, דבוקים ובטלים למשה רבינו. והיטב בעיני הדבר. ראיתי את הביטול שלהם, את הדביקות שלהם, כמו שהאדם בשבת, כל כולו הוא בן אדם רגיל. יש לו נפש טבעית, יש לו נפש אבמית, יש לו נפש שכלית. מה קורה בשבת? כל הכוחות שלו נמצאים עם הנפש האלוקית. בשבת גם השכל וגם הטבע עובד לפי הנפש האלוקית, ואז באותו שעה כשרים היו. אבל משה רבינו שולח אותם ואומר, המטרה היא שלא רק מתי שאתם נמצאים ביום השבת, המטרה היא גם שאתם מגיעים לימות החול, שימות החול יתברכו מהשבת בסגנון אחר. שאתם נמצאים במקור הברכה, שאתם נמצאים בהנהגה של שם הוויה, שאתם נמצאים קשורים עם משה רבינו שהוא שבת, כל ההנהגה היא הנהגה ניסית. רואים את הכל למעלה מדרך הטבע, לא רואים את העולם כעולם, רואים את העולם כדבוק במקורו. עם הארץ לא משקר בשבת, כולנו מכירים את הסיפור פרה שומרת שבת, שהיא נמכרה לגוי והיא המשיכה לשמור את השבת, כי אצלה היה קדושת השבת, אפילו אצל בעל חי. זאת אומרת, בשבת יהודי נמצא בדרגה יותר גבוהה. ואז, שההנהגה היא הנהגה משם הוויה וההנהגה היא הנהגה ניסית, אין ספק שהכל יצליח. אבל משה רבינו רצה לתת לעם ישראל את הכוח שגם בדרכי הטבע, גם שאתם לא דבוקים איתי, גם שימות החול אתה נמצא באמצע היום שלישי ורביעי, שאתה נמצא כרגע בדרכי הטבע ואתה לא נמצא בדלת אמות של הצדיק, בדלת אמות של יהודי שבחינתו שבת, ששם יצליח העניין. מצד ההנהגה האלוקית, מצד למעלה, יכולים להיכנס לארץ ישראל באופן ניסי. אבל משה רבינו, שהוא אהבם של ישראל, הוא רוצה להמשיך אלוקות, שגם בימות החול יהודי יהיה מחובר לשבת. שגם אם אתה נשלח בדרך הטבע לראות את ארץ ישראל, שזה ימות החול, זה שם אלוקים, גם אז שתהיה קשור לבחינת השבת. כי ברגע שאתה נמצא אצל משה רבינו בדרגה שלו, זה לא כתכלית הכוונה שימות החול יהיו קדושים
ומחוברים לשבת בתור ימות החול. הרי הקדוש ברוך הוא עשה שבת יום אחד וימות החול שישה ימים. כלומר שהכוונה היא ששבת תברך את ימות החול. הכוונה היא מתי שהחסיד לא נמצא אצל רבו, מתי שאתם לא נמצאים אצל משה רבינו, לא שבמצב שתקרבון אליי כולכם, כולכם מאוחדים וכלולים בי, אז הכל כראוי. זה היה הרצון של משה רבינו. והיה כוח למשה רבינו לגרום לעם ישראל שגם איך שהם נמצאים בכוחות הטבע, גם איך שהם נמצאים בימות החול, שהם יהיו כמו שצריך. מה קרה? מתי שהם הלכו לשליחות, מתי שהם יצאו לימות החול, מתי שהם יצאו לעבודה בדרכי הטבע, הם התנתקו ושכחו מה היה בזמן שהם היו אצל הרבה, מה היה בזמן שהם היו אצל משה רבינו. היה ניתוק מוחלט בין ימות החול לשבת. פתאום הם חזרו לדרכי הטבע, הם שכחו את הביטול והאיחוד והדביקות, איך שמשה רבינו ראה אותם בדרגה שלו. בלשון החסידות היה נתק בין איחוד העילאה לאיחודת התאה. איחוד העילאה הכוונה לומר, אתה מתייחד עם השם בעליונים. כלומר, אתה מתייחד עם השם וחושב על הדבר מצד הכוח העליון, מצד העולם הגבוה, מצד דרגת השבת. איחוד התאה אומרים לאדם, רגע, אתה יש לך עבודה, אתה נמצא ברשות הרבים, אתה צריך לסדר דברים, תייחד את השם גם בתוך העולם. זה לא יהיה בדרגה של ייחוד העילה, זה יהיה בדרגה שאתה מרגיש את העולם, אבל שם תזכור את השם. מה יותר גבוה? ייחודה העילה. מה יותר יקר? ייחודת התא. ומה העבודה של יהודי? לחבר את הייחוד העליון עם הייחוד התחתון. כלומר, לחבר את השבת לימות החול, לחבר את הזמן שאתם נמצאים בדלת אמות של משה רבינו, עם הזמן שאתם יוצאים לעולם. וזה ההוראה שאנחנו לומדים עלינו מסיפור המרגלים. יש רגעים מאוד מרוממים. יש רגעים שאדם אומר, הייתי קצת בשבת, הייתי מרומם, הייתי עם נשמה יתרה, התרוממתי, וכך צריך להיות. בשבת בוודאי, וגם בימות השבוע צריך לגנוב קצת, לעשות קצת שבת. לעשות רגעים כאלו שאדם אומר, אני כרגע נמצא בשבת בדרגה יותר גבוהה. אבל עיקר השליחות שצריכה להיות, איך אתה מחבר את שבת עם ימות החול. אתה יכול ביום השבת להאריך בתפילה, ובימות השבת להיות באמת יותר קשור להשם, אבל אתה צריך לחשוב בשבת, יהיה גם מוצאי שבת, ויהיה גם יום שלישי ורביעי, וכל ימות השבוע צריכים להיות קשורים עם העניין של השבת. כשאתה מדבר עם מישהו, ואתה רוצה לעזור למישהו מבחינה רוחנית, אתה צריך לתת לו כוחות, שגם אחרי השיחה שסיימת וגם מתי שהוא ילך לביתו ועוד שבוע במקום שהוא יהיה לו רושם ממה שאתה דיברת איתו. זה שאתה נמצא איתו כרגע והוא קרוב איתך ואתה נמצא בדרגה של שבת ואתה מרומם אותו לדרגה של שבת, זה טוב מאוד. צריכים להסתכל על בן אדם לא איך שהוא נמצא במקומו עם הצדיק, איך שהאדם הזה הולך לנגב. משה רבינו שלח אותם לנגב. מה זה הנגב? זה מקום יבש. מקום שאין שם את הלחלוכיות של תורה ומצוות. מקום שיש בו גם פסולת. אני צריך לדאוג ששם השליח שיהיה במקום הכי יבש, ובמקום שיש בו פסולת, שיהיה לו עדיין את הקשר למשה רבינו בדרגה הגבוהה. מה העיצה? איך מחברים את השבת ועימות החול? יש על זה שתי עיצות חשובות. עיצה אחת, לזכור כל הזמן את העניין הזה שכל המהות של יהודי זה שבת, ואני צריך כל הזמן לבדוק האם אני זוכר שהמהות שלי זה שבת, ולכן כל מה שאני עושה בימות החול חייב להיות מתואם להרגשה ולקדושה של השבת. יש עוד עיצה, מה שעשה כלב. מה עשה כלב? היבוא עד חברון, נשתתח על קברי אבות. מה זה נשתתח על קברי אבות? הוא לא שמח על עצמו, ולא אמר, אני שליח של משה רבינו ושלוחו של אדם כמותו. הוא הלך להתפלל ולבטל את עצמו, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, תשמור עליי, והוא ביקש בזכות אבות, בזכות אבות, והביטול שהיה לו, שזה הנקרא שאדם בא להשתתח, הוא בא לבקש, הצדיק, תעזור, תגן עליי, תתפלל עליי, אני בכוחות עצמי לא יכול.
עשיית הדשמיה הזאת והבקשה והביטול עוזר לאדם מאוד. כלומר, יש כאן את העניין של שלוחו של אדם כמותו. ויש כאן את העניין שאדם צריך לחבר כל הזמן, לזכור שהמהות שלו זה שבת. ויחד עם זה הוא צריך להיות בדרגה של ביטול. על השתתח על קברי אבות, הפירוש הפשוט, אני לא סומך על עצמי. מתי שאדם סומך על עצמו, הוא לא מרגיש צורך ללכת, להתפלל, לבקש, ברוך השם, אני מוצלח, יש לי את הכלים, יש לי את האפשרויות. מה זה משתתח על קברי אבות? זאת אומרת, אדם אומר, אני מעצמי לא יכול להצליח. אני חייב כאן זכות אבות. אנחנו כל הזמן מזכירים זכות אבות. הידיעה וההכרה המוחלטת, שאדם לא יכול לסמוך על הכוחות שלו לבד, ולהגיד, אני מיוחד ואני מוצלח, חס ושלום, כוחי ועוצם ידי. אלא כל הזמן לזכור, אני חייב להיות קשור לשבת, חייב להיות קשור לצדיק שהוא בבחינת שבת, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו, חייב להשתתח על קברי אבות, עוד פעם ביטול, בזכות אבות העולם, בזכות צדיקים, כל הדברים האלו מסייעים לאדם, שגם מתי שהוא נמצא ביום רביעי בימות החול, גם מתי שהוא נמצא בנגב, במקום יבש, במקום שהוא פסולת, ככה חכמים אומרים, זה החלק שהיה של הפסולת של ארץ ישראל, שגם אז הוא יזכור את השליחות, והוא יזכור מה הוא החליט בשעה שהוא היה אצל משה רבינו. כלומר, תחילת הפרשה שכולם קשירים, וסיום הפרשה זה לא סתירה, זה רק הבעיה של נתק בין שבת לימות החול. בשעה שאמרו כולם קשירים, היו בשבת, לא שבת פיזית, שבת מבחינה רוחנית. הם היו קרובים למשה רבינו, הם היו בדרגה שהיה ברור ודאי שנכנסים. שהתחילו להתנתק לא היה הקשר. בעצם זה מה שלמדנו בחסידות, שעיקר עבודת השם זה דעת. מה זה דעת? דעת זה לחבר בין המוחין למידות. שלא יהיה נתק בין הרגשות הגבוהים ברגע. אתה נמצא בשבת, לומד, מתפלל, המוח שלך כרגע עסוק בדברי קדושה. בימות החול אתה פתאום רואה את העולם, רואה את העני, רואה את השמיים ואת הארץ, רואה את היש שלך והיש של העולם. ואז נהיה לך סתירה בין שבת לימות החול. לא, זה לא סתירה. הארת השבת צריכה להעיר כל השבוע. שבת מיני מתברכים כל הימין. מי שטרח בערב שבת יאכל בשבת. מיום ראשון הוא אומר, רגע, הייתי עכשיו בשבת. זה מתאים למה שלמדתי בשבת? זה מתאים לדבקות שהיה לי בשבת? ואני עוד נת מתקרב לשבת. מה זה הרחמנו ינחילנו ליום שכולו שבת ומנוחה לחיי העולמים? לא, אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, תנחיל אותנו לזמן שכל הזמן נרגיש את השבת. לעתיד לבוא יהיה ימות החול. יהיה זריעה ויהיה חרישה, יהיה עולם גשמי. עולם כמנהגו נוהג. אבל איזה עולם זה יהיה? זה יהיה עולם שבימות החול אנשים יהיו באווירה של שבת. באותו אווירה של דביקות של שבת. אין מלאכה, ולא רק שאין מלאכה, במה אני מתעסק בשבת? תפילה, דברי תורה, שירה, זמרה, סיפורי צדיקים, אני עם המשפחה, אני יושב איתם ביחד באהבת ישראל, כל השבת זה גוש של קדושה, גם האכילה ושתייה, וגם השינה, וגם הטיול, כל המהות זה קדושה, מה שלא מתאים אז לא, ממצוא חפצך ודבר דבר, שלא יהיה דיבורך של חול כדיבורך של שבת. אדם לא מדבר בשבת, לא על עניינים של רשות, ולא ענייני פוליטיקה, ולא ענייני עסקים, וגם לא עניינים שלא מתאים לשבת. אומר, זה לא דיבורים של שבת, זה דיבורים של ימות החול. גם אם הם דיבורים מותרים, זה לא דיבורי שבת. זה הרחמנו ינחלנו יום שכולו שבת ומנוחה לחיי העולמים. עכשיו נבין את הקשר למקושש. שעם ישראל שמרו את השבת. הגיעה השבת השנייה והיה חוסר בשמירת השבת. זאת אומרת, היה חסר בחיבור לשבת. צריך לעבוד היטב שיהיה חיבור לשבת. אחרי שהחיבור לשבת הוא כדרוש, לאחר מכן אפשר שהשבת תשפיע על ימות החול. אבל אם בימות השבת החיבור הוא לא שלם, אז איך אחר כך שבת תברך את ימות החול? המשך הפרשה צריכים להיזהר בשמירת השבת. וכפי שכתוב בחסידות, שזה שחזל אומרים שאם ישראל משמרים שתי שבתות מיד הם נגלים, מבאר אדמור הזקן בליקוטי תורה, שכוונת הדברים שתי שבתות זה לא שבת ועוד שבת, אלא זה שתי בחינות שיש בכל שבת. מהם השתי בחינות שיש בכל שבת? שעל זה אומרים שאם ישראל משמרים שתי שבתות מיד הם נגלים.
רבי שמעון בר יוחאי אומר בגמרא במסכת שבת, אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בר יוחאי, אלמלא משמרים ישראל שתי שבתות כהלכתן מיד הם נגאלים. בתלמוד ירושלמי כתוב, אילו היו ישראל משמרים שבת אחת כתיקונה, מיד היה בית דוד בא. זה סתירה? בכל שבת יש שתי בחינות. שעל זה אומרים את שבתותיי תשמורו. שבתותיי לשון רבים. תשמרו את השבת בשתי הבחינות. מה הם שתי הבחינות שצריכים לשמור את השבת? הפירוש הראשון, שבת, זה כפשוטם של דברים. אתה שובט ממלאכה. יש לה מתת מלאכות, אני לא עושה את המלאכה. יש של העולם, כל השבוע יש של העולם פועל, ובשבת אני אומר, רגע, יש הזה, תפסיק. עכשיו תשבות, זה לא זמן לעשות עבודה. זה השביטה הראשונה. יש שביטה שנייה. שביטה שנייה, הכוונה לומר, שאני מתחבר להתגלות האלוקית שבשבת. כוונת הדברים. נתאר לעצמנו אדם שבשבת לא יעשה שום מלאכה. אבל הוא יישב ויסתכל ובוהה באוויר. יסתכל, לא עושה שום מלאכה. הוא עשה את השבת הראשונה, הוא שבת ממלאכה, הוא שמר גם את השבת, בפועל הוא לא עשה מלאכה. אבל כל השבת עבר אצלו להסתכל על השמיים, או לדבר דברי רשות, לא דברי חול. היה לו שבת או לא היה לו שבת? על פי פשט, היה לו שבת, בוודאי. השבת הראשונה הייתה אצלו. הוא שבת ממלאכה. אבל את עיקר השבת, מה הכוונה את עיקר השבת? את נשמת השבת לא היה לו. מה זה נשמת השבת? למה אומרים לך לשבות ממלאכה בשבת? בשביל מה? כדי שתתחבר לנשמה, תתחבר לשבת שבתוכך. מה זה השבת שבתוכך? זה הנשמה. הידיים והרגליים, הגוף וכל האיברים, זה ימות החול. מה זה השבת שבתוכך? זה נשמה. הדביקות בהשם. שבתת מעניין של עשייה, לא עשית עשייה, אבל את עיקר העניין, את פנימיות העניין, את כוונת השבת, שתוכל להתחבר לנשמה שלך, זה החסרת. ישראל משמרים שתי שבתות, הכוונה לומר, כל שבת, דבר ראשון, פשוטם של דברים, לשבות ממלאכה. היש הגשמי בשבת לא צריך להיות פעיל. זה זמן שאתה צריך להתפנות, זהו. אני מאמין ב... חידוש העולם, אני לא עושה מלאכה כשם שהשם לא עשה מלאכה. אבל ממה השם שבת? שבת ממלאכת החול, שבת ממלאכת בריאת העולם, אבל לא שבת ממלאכת הצדיקים. שבת זה יום של עבודה. איזה עבודה? עבודה להתחבר, עבודה להיות דבוק, עבודה להתקשר עם החלק האלוקי פנימי שבתוכי. זה עבודה, הפוך, עיקר העבודה זה שבת. בשבת שופטים מעבודה של חול, אבל להתפלל בשבת, ולהשקיע בתפילת השבת, ולהשקיע בהכנסת אורחים, ולהשקיע בשולחן שבת כפשוטו, ולהשקיע באווירה של שולחן שבת, ולהשקיע ולעשות בזה עבודה פנימית, ולשמור את השבת, שהשבת תהיה מנוצלת לחיבור השבת הפנימי שבתוכי, זו עבודה, זו עבודה יותר מורכבת מאשר לעבוד במחשב, להבדיל במשך השבוע. זה עבודה טכנית. פה זה עבודה שבלב. פה זה עבודה פנימית. זה עבודה שאדם בשבת כל כולו מחפש להתחבר עם הנשמה. זה סוג עבודה אחר. ומזה הקדוש ברוך הוא לא שווה. כמו שלמדנו מחסידות, השביטה היא רק מדרגת עבד, אבל לא מדרגת בן. עבד עושה עבודות. אומרים שבת תפסיק. אבל לבנות את הבן שבתוכך, לגלות את הדרגת הבן שבתוכך, לגלות את האהבה הפנימית שיש לך להשם, ולהפוך את זה למשהו במציאות, שיהיה לך זמן של מחשבה, של לימוד, התעסקות בסיפורי צדיקים, להשקיע בזה, ולשמור את השבת, שכמה שיותר רגעים, יהיו עסוקים לפגוש את המשה שבתוכי. מה זה המשה רבינו שבתוכי? את הנשמה שהיא חבוקה ודבוקה בי. משה רבינו הוא שבת כל הזמן, אבל גם לי יש משה בפנים. הנשמה שלי בבחינת משה. היא בבחינת רבי שמעון בר יוחאי. הערה מנשמת משה. הערת מנשמת רבי שמעון בר יוחאי. מזה לא שופטים בשבת, זה עיקר העבודה. יהודי מחכה לשבת לא כדי לא לעבוד. כדי לא לעבוד בעובדין דחול. מה כן לעבוד בשבת? לעבוד על החלק הפנימי שלו. לעבוד על החלק של המידות הטובות שלו, של הנשמה. שכל ה-24 שעות של שבת יהיה דבוק בהשם ודבוק. ובשביל זה הוא...
סעודת שבת נראית אחרת, הכל נראה אחרת. סעודה, מנוחה, הטיול, זאת אומרת, השביתה הראשונה זה הכנה כדי לפגוש את השבת שבתוכך. אם ישראל משמרים שתי שבתות, מיד הם נגלים. עם שבת אחת אנחנו נפגוש את הנשמה האלוקית, גם נשבות ממנחה, וגם נתחבר יותר עם ההרה האלוקית, עם הדבקות האלוקית. המשל שכתוב על זה בחסידות, יש אדם ששובט, אבל את המלך הוא עדיין לא פגש. אתה שובט, אתה עוזב את הבית שלך, כדי לפגוש את המלך, כדי שהמלך יתגלה בתוכך. זה הדרגה השנייה של שבת. זאת אומרת, יש ביטול פיזי. במובן החסידות זה נקרא, יש ביטול היש לעין, ויש ביטול פנימי שבא כתוצאה מזה שהמלך מתגלה. יש ביטול היש לעין, אתה אומר, רגע, מותר, אסור, אסור, מותר. אני לוקח את היש הגשמי, ואני מכופף אותו לרצון השם. זה שלב ראשון. אני כל דבר שאני בודק בחלק המעשי, אני לא עושה אותו סתם, אני מבטל אותו איכשהו מצד הרצון האישי שלו, ואני עושה אותו כפי הרצון האלוקי. זה ביטול חיצוני, אמיתי, מעשי. זה שלב ראשון. יש ביטול פנימי. מה הכוונה ביטול פנימי? ביטול פנימי זה להוריד את הראש? ביטול פנימי זה להשתחוות לארץ? או ביטול פנימי, אתה אומר, האדם הזה נמצא בענווה פנימית. באמת האדם הזה באמת נמצא בדביקות פנימית. אני לא יודע אם הוא משתחווה עד הארץ. לא יודע אם זה מה שהוא עושה. אבל הוא באמת נמצא בביטול פנימי. ההבדל בין ביטול פנימי לביטול חיצוני, שביטול חיצוני הוא חשוב מאוד. בשבת זה חלק משמירת השבת. אבל הוא מהווה גם הכנה עיקרית להתגלות אור השם. כשאדם נכנס לחדר המלך והמלך מדבר איתו, במילים פשוטות שהנשמה מתגלית, אז הדביקות והביטול מגיע ממקום הרבה יותר פנימי. זה השבת השנייה. בלשון החסידות זה נקרא ביטול בעולמות בריאה, יצירה, עשייה, שהנבראים מרגישים את עצמם ומבטלים את עצמם מבחינה מעשית לרצון השם, או ביטול שהאדם כבר נמצא בעולם האצילות. בעולם האצילות הוא עם המלך, התגלות אלוקית. זאת אומרת, הרחמנו ינחילנו ליום שכולו שבת ומנוחה, אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, אנחנו מבטלים את היש לעין, אנחנו שומרים את השבת כפי שביקשת, ואנחנו רוצים שתתגלה אלינו כדי שהשבת תהיה שבת פנימית, כדי שהשבת תהיה שבת הילאה, שהשבת תהיה שבת פנימית, שהביטול יהיה לא רק מה שאנחנו התבטלנו על הביטול פנימי. זה עומק דברי חז"ל, שכר מצווה מצווה. שימו לב, ביור נפלא. שכר מצווה, מה השכר על זה שביטלת את עצמך פיזית לרצון השם, והנחת תפילין ושמרת שבת ואכלת כשר וכולי? מצווה. שגילית שאתה מחובר להשם, שהרגשת את החיבור להשם, זה כבר המצווה. שכר מצווה, מה השכר של השלב הראשון, שפשוט כופפת את עצמך לעשות את רצון השם? שהרגשת את החיבור, מצווה, שהרגשתי את החיבור, שהנשמה האלוקית התגלתה אצלי. השכר על הביטול זה הביטול הפנימי. יש ביטול כעבד, אני חייב לעשות. ויש ביטול, מה, שבת? אני מחכה לשבת. למה אני מחכה לשבת? כי זה שאני שובט מכל המלאכות, זה נותן לי אפשרות לגלות את הנשמה, ואז אני בביטול פנימי בדביקות כמו בן אצל אבא, שלא חושב בכלל על עובדין דחול. זה השכר על שמירת שבת. השכר על שמירת השבת הראשונה, שאדם ניזר לו לעשות דברים שלא צריכים לעשות בשבת, שאדם תורח לפני שבת, מה השכר? שהוא יזכה לשבת השנייה. מה זה לשבת השנייה? שהוא יזכה להרגיש את הנשמה היתרה שבתוכו, שהוא יזכה בשבת להידבק בהשם, שהוא יזכה בשבת לשפוך את הלב בתפילה, שהוא יזכה בשבת ללמוד תורה ולהרגיש את הדביקות, שהוא יזכה בשבת שהשולחן שבת שלו יהיה חוויה אלוקית של התגלות אלוקית. מה זה הכוונה התגלות אלוקית? שכרגע הוא נמצא עם המלך, שכרגע הוא נמצא באווירה אחרת. זה השבת השנייה. זאת אומרת, השבת השנייה זה לא הביטול החיצוני, הביטול הפנימי. שנמצאים אצל משה רבינו, מרגישים את השבת הפנימית. שיוצאים ממשה רבינו, צריכים כל הזמן להיות קשורים. משה רבינו רצה, ראה אותם שהם קרובים אליו. הוא אמר להם, אתם יכולים גם בימות החול להיות בשבת. לא בשבת כמו שנמצאים בשבת אצל משה רבינו, אבל עדיין צריכים לחבר את השבת הראשונה והשנייה.
כלומר שהשמירה של השבת, שזה למעשה בפועל, שזה הדבר העיקרי מבחינה מעשית, יהיה קשור עם השבת הפנימית, עם הדביקות הפנימית. לכן בפרשתנו, שמדבר על שילוח המרגלים, משה הוא שבת והמרגלים זה ימות החול, וצריך לחבר את השבת והמרגלים. יש ימות החול שנמצאים אצל משה רבינו, שם אין חטא. שם אין חטא, שם כולם כשרים, שם נמצאים בדרגה גבוהה. אבל צריך לחבר את זה גם איך שימות החול הולכים לנגב, איך שהם יוצאים ממשה רבינו, איך שנמצאים בעולם. לחבר את שני הדרגות של שבת, לכן גם בפרשתנו שנאמר את הסיפור על המקושה שיצאים ביום השבת, זה לרמז ולומר לאדם, תשתדל שהשבת תהיה יותר איכותית, גם בשבת הראשונה וגם בשבת השנייה, בשתי הבחינות שישנם בשבת, זה יעזור לך שאחר כך ביום ראשון תגיד, רגע, הרי אני הייתי בשבת עם המלך, הייתי בדבקות עם השם, הייתי בביטול פנימי, הייתי בביטול חיצוני כי שמרתי את השבת, המעשה הוא העיקר, בוודאי, אדם שבשבת לא יעשה מלאכה, גם אם הוא לא נפגש עם המלך, הוא שמר את השבת, וזה יקר מאוד בעיני השם, אבל יש את הדרגה יותר פנימית, הדרגה יותר פנימית, שזה הביטול הפנימי, זה יעזור לו שאחר כך כל ימות השבוע יהיה הערה מהשבת, זה מה שאנחנו מחכים לגאולה, לאיזה גאולה מחכים? מה? שלא יהיה עולם גשמי? שלא יהיה התעסקויות גשמיות, מה שלא לא יהיה אכילה ושתייה, לא יהיה משפחה. כל הדברים האלו הרי יהיו, זה חלק מהכוונה האלוקית. אבל הכל יהיה קשור עם קדושת השבת. ויהיה מותר בימות החול לעשות מלאכה. לא יצטרכו לשבות כל השבוע, לא רק שיהיה מותר, יעשו מלאכה בימות החול. אבל לא יהיה נתק בין ימות החול לשבת. האווירה של שבת, הקדושה של השבת, הדביקות של השבת, תאיר גם בימות החול. אדם יעשה מלאכה ועדיין הוא יהיה קשור מדבוק. הוא יהיה במקום שהוא נמצא, כל אחד איש על מקומו, איש תחת גפנו ואיש תחת תאנתו, והוא יהיה מחובר לקדושת השבת. וזה אנחנו מחכים, זה אלף השישי, שאנחנו מכניסים את השבת עכשיו. אנחנו נמצאים בסוף אלף השישי. שבת לא נכנסת בבוקר, שבת נכנסת בסוף יום שישי. אנחנו מתפללים ומבקשים ומכינים את עצמנו לקראת החיבור הזה, של שבת ומנוחה לחיי העולמים, שזה יהודי, מה הוא מחכה? הוא מחכה לשבת. יהודי מחכה לשבת, כל השבת, מאיפה זה נובע? כי הוא מחכה לרגעים שהוא רוצה לפגוש את הנשמה. אפשר לעשות הרי השביתה הראשונה, אפשר לעשות גם ביום שלישי. אפשר להחליט ביום שלישי שאני לא עושה שום מלאכה. זה לא זה. שבת זה זמן אחר, זמן קדוש, זמן שמאיר שם הוויה בעולם. מכיוון שבשבת מאיר שם הוויה בעולם, זה נותן לאדם את הכוח, לכל ימות השבוע, שיהיה חיבור בין השבת לימות החול. הרחמנו ינחילנו ליום שכולו שבת ומנוחה לחיי העולמים.